התחלתי להכין שוקו מהחלומות. כל מה שאתם צריכים זה חלב, שוקולית, 2 כוסות, מקציף ומים חמים. אז נתחיל לשים שוקולית בכוס אחת, שאתם רוצים לעשות בעצם שוקו. אתם לוקחים כמה כפות שאתם שמות, אני שמה 2, ואז שמות מים חמים, חצי, אני מזכירה חצי, באמת שזה יהיה חצי, ואתם יכולים להעיף את המים חמים. עכשיו עברנו ללהקציף את החלב, רק אני אשים חלב בכמות שצריך. הכמות חלב שאתם צריכות זה הכמות מים ששמתם וכמה, תסתכלו, פה שמתם מים, אז מקום שנשאר לי ריק, אני שמה את החלב, אז ככה אני יודעת כמה לשים. ואז אני מדליקה, ורגע, חכו דקה, זה תמיד עושה בעיות, עכשיו תכף זה אמור להידלק, אז אני אחכה שזה יידלק. טוב, במקציף קצת נדפק, אז פשוט נשק חלב. זה אפילו יותר טוב. אפילו זה יותר טוב, זה יותר מקציף. תסתכלו. רגע, אני תכף אראה לכם. זה ממש מקציף. אתם רואים את כל הכסף עולה. תסתכלו, אתם חייבים לראות. תסתכלו. עכשיו אני אעשה משהו מהמם. חכו דקה. טוב, לקחתי כזה וגם אני אקח את הכוס של החלב. וואי, חכו דקה. אוקיי, לקחתי את הכוס של החלב. עכשיו אני שמה פה שוקולית. אני שמה בתוך מסננת שוקולית. חכו, אני אשים בערך. טוב, שמתי קצת כי לא צריך הרבה, ופשוט ככה נשק. למה היא חופרת? טוב, זה לא יצא לי כמו שתכננתי.